עיריית אשדוד מצטרף אלינו עכשיו, דוקטור יחיאל לסרי. שלום אדוני. שלום לכם. כן, האזעקה הראשונה באשדוד הייתה קצת לפני השעה 6 בבוקר, ואתם כמובן קיבלתם הנחיות מפיקוד העורף. וגם הייתה אזעקה ממש בדקות האחרונות. בשני האירועים היו שתי יציאות ושני עירותים. אנחנו במצב חירום מלא, בלי לימודים, בלי עבודה, אלא במקומות חיוניים. בלי התקהלויות עד 100 איש, למעשה מצב מלחמה. אתה לא נשמע מופתע מדי, כלומר, אתה לא באיזה היסטריה, כאילו כמעט ציפיתם וחיכיתם לדבר כזה. אנחנו ערוכים ומוכנים כל הזמן, במיוחד בתקופה האחרונה, בחודשים האחרונים, בשבועות האחרונים, גם מאוד מנוסים מאז הופך ככה חמוד ענן וצוק איתן, גם התושבים מנוסים, יודעים את הכללים, ואני מקווה שגם את המערכה הזאת נעבור בשלום. בעצם אחד האירועים המובילים אולי, שבעקבותיו התגלגלנו לחיסול הממוקד הזה, היה אירוע שקרה בעצם באשדוד, בזמן אומו של ראש הממשלה נתניהו, אז לפני הבחירות. כלומר, התגובה הזאת, גם תושבי אשדוד, וגם אני מניחה אתה באופן אישי, תכף נמשיך עם השאלה הזאת, אבל גם יש עכשיו... יש עזקות בנקודות שונות. ביישובים בית הגדין, רבים. בית הגדין, נתיבות, צעד, פאר מימון. אני מניח שדובר בתגובה רעים. על משהו הרבה יותר רחב, לא רק על מה שהיה באשדוד. כן. ראינו את הסבל של תושבי העוטף בשבועות האחרונים. אי אפשר לתת למצב הזה להימשך. ואני חושב שההחלטה היא נכונה, צריך לגבות את הממשלה וצהל, וכאן באשדוד אנחנו נשמור על חוסן מלא כדי לאפשר להם את חופש הפעולה הטוב ביותר. אוקיי, יחיאל לסרי, תודה. תודה רבה לראש עיריית אשדוד על הדברים האלה.